מועדון הכדורגל גדנ"ע תל אביב מברך אותך בהגיעך למצוות, במזל טוב, אושר, בריאות והצלחה, שתזכה להגשים את כל שאיפותיך, עלה והצלח בכל דרכיך, והווה נחת לכל יקיריך, בברכה הנהלת המועדון. תהיה בהצלחה. ברוך אתה, אדוני, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אמן. כל הכבוד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתנו לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נתן התורה. אמן. ונאמר אמן.